שלום לכולם, אני סגי, ואנחנו בפתרת הקופסה נעשה סקירה לאוזניות של חברת One More, דגם קומפובאט מיני, אוזניות שכמו השם שלהם אמורות להיות מאוד קטנות ומאוד נוחות באוזן, ויש להם גם הרבה נתונים והרבה פיצ'רים מאוד טובים, אבל עדיין במחיר מאוד משתלם, כמו ש-One More יודעים לעשות, אבל האם הן יהיו טובות באמת? את זה אנחנו נגלה היום ביחד, אז בואו נתחיל. אז את האוזניות של חברת One More, דגם קומפובאט מיני, קניתי מאליקספרס במבצע השקה שלהם, הם עלו לי 185 שקלים והגיעו תוך שבועיים, אז בואו נפתח את האריזה, נראה אותם, אחרי זה גם נעבור על המפרט שלהם. והנה האוזניות שלנו, בואו נפתח ונראה אותם. אוקיי, יש לנו פה למטה, אוקיי, יש לנו את הקבל טעינה, בואו נראה את הקבל טעינה, כן. יש לנו קבל טעינה של טייפ C, ובצד השני אמור להיות לנו את האטמים של האוזניות, האטמים שכמו שאני תמיד אומר חשוב להתאים את הגודל שלכם, שככה יהיה לכם את האטימה הכי טובה ואת הסאונד הכי טוב, יפה. יש לנו פה, בואו נראה, וואו איזה ספר ענק יש לנו פה, יפה, ספר של One More, הוראות עם תמונות והכל בהרבה שפות, ויש לנו גם את הברקוד של האפליקציה, וגם פה יש לנו את הברקוד של האפליקציה, נחמד. מה יש לנו פה? יש לנו פה ציור שמראה לנו את הטאץ' קונטרול ואיך לשלוט על האוזניות בעצם, יפה, אז בואו נשים הכל בצד ונחזור לדבר הכי מעניין שזה האוזניות שלנו בעצם. זה לאוזניות שלנו, הקייס נראה ממש כמו ביצה, ממש קטן וקומפקטי וממש קל, בקושי מרגישים אותו. יש לנו פה את הכיתוב של ה-One More, יש לנו פה את הנורית אינדיקציה, יש לנו בצד את הכפתור, יפה, ולמטה יש לנו את ה-Type-C, שקע טעינה. בואו נפתח ונראה את האוזניות. וואו, איזה קטנות הן, הן ממש ממש קטנות, בקושי מרגישים אותן, איזה משקל קל והן ממש קטנות. יש לנו פה מדבקות של המגעים שלא יהיה טעינת יתר, אז נוציא אותן. וואו, איזה קטנות האוזניות, תראו זה, יש לנו פה את הלוגו של ה-One More, אבל תראו איזה קטנות האוזניות. האטמים גם נראה לי קטנים, נראה לי צריך להכניס אותם יותר גדולים, אבל האוזניות ממש ממש קטנות, בואו נראה איך זה משתלב בקייס. יש להם מגנט ממש חזק. יפה, בואו נראה, יפה. כמו שאתם רואים, יש לנו פה את הנורית אינדיקציה. יפה, יש לנו פה גם את הנורית שלנו. יפה, אז אלה האוזניות שלנו. אז אחרי שראינו קצת האוזניות, בואו נעבור גם על הנתונים שלהם. נתחיל מזה שחוץ מהצבע השחור הזה, יש אותם גם בצבע לבן. ולאחרונה גם One More הוציאו גם צבע אדום שנראה פשוט מהמם. יש לנו בלוטוס 5.2, יש לנו סינון רעשים אקטיבי עד ל-40 דציבלים, יש לנו גם מצב סביבה, האיכות של האוזניות האלה כמו שראיתם שהן ממש קטנות וגם במשקל מאוד נמוך, אז אפשר ללבוש אותן לאורך זמן והן לא יציקו, להפך הן אמורות להיות ממש ממש נוחות. יש לנו גם EAR-ID שזה סוג של בדיקת שמיעה וככה זה מתאים את הסאונד לשמיעה שלכם, לאוזן שלכם, זה נמצא כמובן באפליקציה יחד עם כל מיני אפשרויות של התאמה כמו של הטאץ' קונטרול, יש לנו הגנה של IPX5 שזה הגנה מפני זיעה ומים, יש לנו 4 מיקרופונים, 2 בכל אוזניה, יש לנו גם סוללה שאמורה לתת לנו 6 שעות של מוזיקה, ויחד עם הקייס אנחנו נקבל כ-25 שעות של מוזיקה. כמובן שזה בלי הסינון רעשים עובד, אם הסינון רעשים אנחנו נקבל קצת פחות, טעינה מתבצעת באמצעות כבל טייפ C, ויש לנו אפילו טעינה אלחוטית. כמו שאמרתי, יש לנו גם אפליקציה שמתאימה גם לאנדרואיד וגם ל-iOS, אז אלה האוזניות שלנו מבחינת נתונים, מבחינת רושם ראשוני, זה אוזניות מאוד מסקרנות, כי הן מאוד קטנות וקומפקטיות ולא מרגישים אותן, אבל האם הן יהיו טובות באמת? בואו נעבור לסקירה ונגלה ביחד. אז אחרי שימוש של שבועיים באוזניות של חברת One More, דגם קומפובאטס מיני, זה מה שאני חושב עליהם, נתחיל מהמראה העיצוב והנוחות שלהם, גם הקייס וגם האוזניות מאוד קטנים ונראים ממש טוב, לדעתי גם הקייס וגם האוזניות מרגישים יוקרתיים ומאיכות טובה, ממש אהבתי את הגודל שלהם והעיצוב שלהם, ועוד משהו שלמעשה הכי אהבתי באוזניות האלה, זה הנוחות שלהם. בגלל הגודל הקטן שלהם, האוזניות האלה מאוד נוחות באוזן, ולמעשה אתם לא תרגישו אותם בכלל באוזן, ובגלל זה גם אפשר להשתמש בהם להרבה זמן רצוף, אתם לא תרגישו אותם בכלל. עוד יתרון ענק שלהם זה שמכל האוזניות שבדקתי, האוזניות הכי נוחות לשינה. עכשיו אני יודע שרובכם לא תבינו מי ישן עם אוזניות, אבל כן, יש הרבה אנשים שישנים עם אוזניות, והאוזניות האלה הן הכי נוחות שיצא לי לבדוק אותן לשינה, אז אם אתם חפשים אוזניות לשינה, אלה האוזניות בשבילכם. וגם יצא לי לאחרונה שהיה ממש רעש בחוץ, ממש רעש של בנייה, צפצופים וכל מיני צלילים מעצבנים, אז שמתי אותם, ויש להם גם באפליקציה צלילי הירגעות, אז שמתי את זה, וזה פשוט היה תענוג, ממש נוח וממש כיף. אני ממש אוהב את הדבר הזה באפליקציה של One More, אני אראה לכם את זה כבר בסוף.
זה ממש מרגיע וממש עוזר, ושהאוזניות כאלה נוחות, אז אתם יכולים גם לעשות את זה להרבה זמן. וגם מבחינת נוחות לספורט, הן טובות, ניסית אותם גם בהליכה, גם בריצה, הן יושבות מעולה ולא זזות, וגם בגלל שיש להם הגנה של IPX5, אז אפשר להזיע איתם ולא יקרה להם כלום, ונעבור לבלוטוס שלהם. יש לנו פה בלוטוס 5.2 שמתפקד מעולה, החיבור ממש מהיר, אין הפרעות וניתוקים, וגם בצפייה בסרטונים לא יהיה לכם דיליי בין הסאונד לתמונה. ונעבור לסוללה של האוזניות. הסוללה פה טובה, הספיקה לי לכ-5.5 שעות של מוזיקה, ויחד עם הקייס קיבלתי מהם כ-22 שעות של מוזיקה, זה בלי הסינון רעשים עובד. עם הסינון רעשים קיבלתי מהם כ-4 שעות ו-20 דקות של מוזיקה, ויחד עם הקייס קיבלתי כ-19 שעות של מוזיקה, ואני צריך לחבר אותם למתן. טעינה מתבצעת על ידי קבל טייפ C ולוקחת כ-שעה ו-20 דקות, ויש לנו גם טעינה אלחוטית שלוקחת כ-שעה ו-50 דקות. ונעבור לסינון רעשים האקטיבי שלנו. יש לנו פה סינון של עד 40 דציבלים שעובד בסדר. בגלל שהאוזניות קטנות, הן לא אוטמות את כל האוזן, אז רעש עדיין נכנס לבפנים. אם הייתי צריך להגדיר את זה באחוזים, הייתי אומר שהאוזניות מסננות כ-50% מרעשי הרקע. בעיקר בחוץ יש הרבה רעש של צפצופים וצעקות, הן פחות טובות. בבית הן כן סיננו לי את רוב רעשי הרקע, אז ככה שסינון רעשים שלהם הוא די בינוני. ונעבור למצב סביבה שלהם, שגם הוא די בינוני. אם מישהו יהיה קרוב אליכם וידבר חזק, אתם כן תשמעו, אבל רק אם הוא ממש קרוב ומדבר חזק, אחרת יהיה לכם מאוד קשה לנהל שיחה, אז כך שהמצב סביבה שלהם הוא בסדר, אבל לא מעבר. ונעבור לטאץ' קונטרול שלהם. בכל האוזניות של חברת One More אני אומר את זה, ולצערי זה עדיין לא השתנה, הטאץ' קונטרול פה די מוגבל, יש לנו אפשרות רק להקשה כפולה ולהקשה משולשת. משום מה אי אפשר להגדיר הקשה אחת, אמנם באפליקציה אתם תוכלו להגדיר מה כל הקשה תעשה, אבל כמו שאמרתי זה די מוגבל ואי אפשר לשלוט על הרבה דברים. וגם הקשה ארוכה באוזניה שמאל או ימין תחליף בין המצבי שמע שלנו, ואת זה אי אפשר לשנות. אפשר לשנות באפליקציה רק הקשה כפולה או משולשת. בסוף נעבור לאפליקציה, ככה זה יהיה לכם יותר ברור. ונעבור לצ'יפ שמפסיק את המוזיקה. עובד טוב, הוא אמנם לא הכי מהיר ולוקח לו איזה שנייה להגיב, אבל הוא כן עובד טוב ומפסיק את המוזיקה שמוציאים את האוזניה מהאוזן, מחזיר אותה ברגע שחזרתם את האוזניה לאוזן. ונעבור לדיבורית של האוזניות. הדיבורית פה מעולה, ממש כיף ונוח להשתמש בהם בשיחות. בגלל הנוחות שלהם ובגלל האיכות דיבורית שלהם, הצד השני ישמע אתכם גם ממש טוב וממש ברור, ולא ישים לב בכלל שאתם מדברים עם אוזניות, וגם אתם תשמעו טוב וברור, אז ככה שהן מעולות לשיחה. וגם אפשר להשתמש בכל אוזניה בנפרד, אז ככה שמי שאוהב להשתמש רק עם אוזניה אחת יכול לעשות את זה ולא משנה באיזה צד. הכנתי לכם גם הדגמה של הדיבורית, אז בואו נעבור אליה. ככה נשמעת הדיבורית של האוזניות של חברת One More, דגם קומפורט מיני. ככה היא נשמעת בסביבה שקטה, אני בבית, הכל פה שקט, הכל סגור, אין פה רעש, אז כרגע אני אשמע לכם בסביבה שקטה, ובואו נעבור להדגמה בסביבה טיפה יותר רועשת. וככה הדיברות של האוזניות של חברת One More, Comfort Bud Mini, תשמע בסביבה טיפה יותר רועשת. עכשיו אני בבית, אבל שמתי סרטון שמדמה כמו רעש של מסעדה, רעש של אנשים, רעש של טיפה צעקות, אז כרגע אני אשמע לכם בסביבה טיפה יותר רועשת. ונעבור לאיכות שלהם במוזיקה, שלצערי פה הם מאכזבות. הסאונד פה מאוד חזק ועוצמתי, אני שמע איתם בווליום של 60-70%, אבל הסאונד פה מאוד לא חד ולא מאוזן, בגבוהים הוא אפילו די צורם. הבאסים אומנם בולטים, אבל ממש צורמים ולא מאוזנים, אין כמעט הפרדה בצלילים, וגם הווקל נשמע די מתחתי. בנמוכים אתם בקושי תשימו לב לפרטים, האוזניות האלה מאוד לא שמות דגש על איזון או פרטים, הם יותר שמות דגש על עוצמה ובאס, אבל לצערי גם הם לא ממש מאוזנים, בהרבה מהמקרים הם אפילו די צורמים, אז כך שמבחינת סאונד במוזיקה הם די מאכזבות. זאת האפליקציה של האוזניות, היא נקראת One More Music, נכנסים אליה, והנה האוזניות שלנו, Connected, יש לנו פה את המצב סביבה, יש לנו את ה-ANC, הסינון רעשים, כמו שאתם רואים יש לנו שלושה מצבים, אחד חזק, אחד בינוני ואחד שזה יותר לרוח. אוף זה כמובן מצב רגיל, כמו שאתם רואים יש לנו גם את הסוללה של הקייס, של כל אוזנייה בנפרד, יש לנו את הסמארט פלייבק, שזה הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה, אתם יכולים לעשות שזה יפעל או לא יפעל. יש לנו את ה-Custom Settings, שזה בעצם ה-Touch Control, כמו שאתם רואים אפשר להגדיר רק להקשה כפולה או הקלשה משולשת, זה האפשרות היחידה שיש לנו. Sound ID זה בעצם כמו בודק את ה... עושה לכם התאמה של הסאונד, אני אישית פחות אהבתי את זה, זה דווקא עשה לי סאונד לופ שפחות אהבתי, הסאונד שבא איתם יותר טוב, למרות שהוא לא הכי טוב. השוטינג סאונד זה בעצם המצבי רגיעה שלנו, כמו שאתם אומרים יש לנו Summer Rain, מה עוד יש לנו? יש לנו שריפה, יש לנו דריזל שזה טפטוף בעצם, Thunderstorm, סופת רעמים, רוח, Spring Water, בקיצור יש פה הרבה, אני ממש אהבתי את זה, כמו שלכם זה מאוד מאוד מרגיע, ובגלל שהאוזניות גם מאוד נוחות, אז אם אתם תשנו איתן, זה מאוד יעזור לכם.
יש לנו פה את העדכון, ויש לנו פה הדרכה. זהו, זה הכל. האפליקציה מאוד בסיסית, אבל היא טובה וטוב שיש. רק חבל שהטאץ' קונטרול הוא לא יותר גמיש, ולא אי אפשר לעשות יותר דברים. לסיכום, האוזניות של חברת One More, דגם קומפורט מיני, אוזניות מצד אחד טובות, מצד שני מאכזבות. מצד אחד הן נוחות, ובקושי תרגיש אותן באוזן, וגם הדיבורות שלהן טובה. אז כך שמי שחפש אוזניות לשיחות טלפון, אלה אוזניות מאוד טובות בשביל זה, כי הדיבורות היא מאוד איכותית, ואתם לא תרגישו אותן באוזן, אז כך שזה שילוב מנצח. וגם אם אתם מחפשים אוזניות לשינה, אז האוזניות האלה גם מעולות לזה, כי כמו שאמרתי, לא מרגישים אותן באוזן, ויש גם באפליקציה כל מיני צלילי הירגות, שזה בכלל יכול לעזור לכם גם להירגע וגם להירדם בכיף, אבל מצד שני זה גם החיסרון שלהם, הגודל שלהם, כי האיכות סאונד פה היא הרבה פחות טובה, איכות סאונד במוזיקה אני מתכוון, וגם הסינון רעשים והמצב סביבה פחות טובים, אז קחו את זה בחשבון. שוב, אם אתם מחפשים אוזניות לדיבורית ולשינה, אלה אוזניות מעולות. אם אתם מחפשים אוזניות לאיכות סאונד במוזיקה, אז זה לא אוזניות בשבילכם. ועכשיו לגבי הציון, הייתי נותן לאוזניות האלה ציון של 7 ואחת מחיר של 250 שקלים. אז זה מה שחשבתי על האוזניות של חברת One More, דגם קומפורט מיני. תרשמו לי בתגובות מה דעתכם על האוזניות האלה, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי!